היו הייתה גינה קטנה שחיה על גבעה, אך הסיפור שלנו הוא לא על הגינה. קרבון! למה לא תפסת את הכדור? אימא'לה! יושק! אימא'לה, מה? אולי קרה לה מה שקרה לאבא? לא! גם אמא! חייבים ללכת למצוא אותה! יושק! חכה רגע! שכחתי מברשת שיניים! טוב, אז תעשה את זה מהר! אפשר להמשיך? כן. יושק, תראה! אוכל! מה? סליחה גברת נחמדה, את יודעת אולי... סתום את הפה! כסמק! ראית את אמא שלנו? מה? הכל התחיל היום בבוקר, אני ישבתי והקשבתי לדקלה זה יש הרבה בשר. זאת יכולה להיות בעיה. ואז הגענו הנה. גברת, את בסדר? שמי קליה, בואו היכנסו, אני אכין לכם ארוחת אוכל. אז תספרו לי שוב, איפה אתם גרים? בבית וושקס, ליד הנהר. ואמא שלהם, איך אמרתם קוראים את השם שלה? מנדה. ואיפה אמרתם אתם גרים? אמרתי לך, בבית וושקס. האוכל שאת מכינה לא טעים. קרבון, מה אבא לימד אותנו לפני שנחטף על ידי חייזרים? אם אין לך משהו נחמד לומר, עדיף שתקלל. האוכל שלך לא טעים, יא פרה. כן, נחמד. את מחשבה! לא, היא פרה. היא מחשבה! מה קרה? אנחנו בכלא. אני רואה שאנחנו בכלא! קסמק! איך זה קרה לנו? אתה זוכר את היום שאבא נחטף על ידי חייזרים והחללית שלהם פלטה קרינה רדיואקטיבית? אתה זוכר? ככה זה קרה לנו. אמא! שמי התמונה שכה כואבת, איך הפנים אצלי נשמרים, משהו קורה לי, אני מתגעגעת, אולי מישהו יבוא ויאמר בוקר טוב. קרבון! איך יצאת מהכלוב? נפל לי משהו, אז עברתי מלמעלה. איך
חשבתי על זה קודם. תרגע! זאת קריה? מה? מה נעשה, יוז'ק? אני חוסם. אתם יכולים לברוח, אבל אתם לא יכולים להתחבא!